מה קורה חברים? פה עידו, ופה אני בעוד סרטון בערוץ שלי של עוד פעם הסדרה החיים שלי. כן, קיבלתי על הפרק הראשון ממש מלא תמיכה, הגענו ל6 לייקים ו26 צפיות, שזה ממש טוב. וגם ביקשו ממני בפרק השני, רשמו לי בתגובות לעשות פרק שלישי, וכן, הנה אני עושה פרק שלישי. רק רציתי להגיד לכם, תקשיבו, אני רוצה להתחיל סדרה חדשה של משחק כזה שצריך לבנות עיר כזאתי. בא לי להתחיל סדרה העיר שלי, או שיקראו לה העיר שלי או העיר שלנו. אני לא יודע, ובגלל אני שואל אתכם איזה שם אתם רוצים, תרשמו לי בתגובות. ואני אמרתי לעצמי, קצת שיפרתי פה את הבן אדם, אמרתי לעצמי, אם נגיע פה ל-4,000 סאבים, אני אקנה משחק חדש, סליחה על ההודעה, אז כן, אני קונה משחק חדש. עכשיו, 2 משחקים, אני אמרתי, כבר הספתי לזה את הכסף, אז ניכנס למשחקים. כן, וגם אנחנו הורדנו מלא בסאבים. אני לא חושב שזה בגלל הסדרה, כי קיבלה ממש הרבה תמיכה, אבל... טוב, אני קניתי את זה. ואני אקנה את זה. ביי, לקנות. אוקיי, גם קניתי פה אקסבוקס 1. כן, בצר באקסבוקס. אני יכול לשחק באקסבוקס. הנה, אלה המשחקים שיש לי. משחק באקסבוקס. הנה, באקסבוקס אני משחק לו. אני מעלה סרטון, בנה לסרטון. ואז אני הולך לעבודה, לישון, לאכול. ואז אני גם אעשה סרטון על 2 משחקים החדשים שלי, שקניתי אותם. טוב, עכשיו אני אעשה סרטון במחשב. אם אתם רוצים לדעת, אני עקבתי את הסאבים של פיודיפיי. זה אומר שהיה לי, איזה גרוע, שהיה לי יותר מ50 מיליון סאבים שם, שזה ממש ממש מצוין. היה לי 60 מיליון אם אני לא טועה במחשב, המחשב שלי קראו לו בעיה קטנה, מטמטם אפשר לקרוא לזה, מטמטם יותר מדי. טוב, נעשה ככה, ועכשיו הופה, נראה לי סרטון מצוין. ונראה פה 69 ו-211, זה טוב מאוד. כן, הנה הוא משחק באקסבוקס, מאיפה זה הגיע בן אדם הזה. טוב, הסרטון עוד אחד, אוקיי. נלך לעבודה, אני לא חושב 60, זה עייף. וואי, תיקון מחשב, וואי, שאני צריך לבזבז 20 שקל. יאללה, וואי, אז בואו. תתקן את המחשב. לא, אמרתי נכון. העברית שלי ממש משוגעת. איזה אישון, וזה, ואחרי זה נעשה סרטון קטן, ועכשיו הסרטון שלנו גם יעלה. תראו, תוך שנייה יש לנו 1,000,000 צפיות. אוקיי, סרטון לא יצא כזה טוב. אבל תראו, תוך שנייה. כן, 3, 4, ועלה, תראו. כבר עולה במלא. צריך לישון כבר. אני עדיין עם מלא כסף, וזה טוב. שאני צריך לשמור 80 שקל, כי כל סוף חודש, אנחנו עכשיו ב-15, אז לוקחים לי ארנונה. כן, יש פה ארנונה, אם אתם רוצים לדעת. מה זה? לעבור בית. כי לעבור בית אני צריך כמה דברים. צריך למידה. יש לי פה ספרים, רק אני לא מצליח לקרוא.
בספרים שלי. הנה. בוא נלך ללמוד להיות טכנאי מחשבים. בזתי 50 שקל כדי ללמוד להיות טכנאי מחשבים. מה הוא רוצה עוד פעם למסיבה? לא בא לי ללכת איתו. אני עכשיו לומד להיות טכנאי. כל פעם שהתפרק לי שירס לי המחשב, אני אוכל לתקן אותו. ככה זה גם אצלי במחשב, כאילו. השחקן שלי ממש ממש טוב בזה. טוב, זה כך מהר. אחרי זה נלך לעבודה קטנה. 48 שקל. כזה אישון, כי אני אהיה ממש עייף. ממש ממש עייף. אז לאכול. אני ממש מתקדם במשחק הזה, כן. הפרק יהיה היום קצת קצר. יאללה, תסיים. טוב, עוד מעט מסיים, הוא צריך עוד טיפה ללמוד. וקיבלתי כסף. מצוין. כי הסרטון שלנו נגמר. הנה האקסבוקס. אח שלי אומר שזה האקסבוקס הראשון. אני חושב שזה דומה לאקסבוקס 360. תרשמו לי בתגובות אם זה דומה לאקסבוקס 360. הנה, אני קצת יקרה, אני לא מצליח. זה דומה לאקסבוקס 360. כי אני חייב כבר להכיר איזה אישה ושהיא תגור איתי, כי ככה זה אצלי במוצר. שגרה איתי אישה, שהתחתנה לנו כבר. ואח שלי שהוא כאילו מארגן את זה, אז הוא לא זה. טוב, תקנו את הדברים חדשים. הוא בא עם בגדים, ממש. לא, טובים. קנה רק מחשב כזה, ככה. כאילו מסך, כאילו אבל לבזבז את כל הכסף וצריך לשמור 80 שקל בצד. תהיה סוכנת שלי אם אני לא טועה. אוקיי, הגיע לי המסך החדש. כן, אני עייף מאוד. כן, אז חברים, סליחה על ההפרעה, פשוט אח שלי הגיע. אז טיפלתי בזה, כי הוא פשוט הלך לגינה ואז פתאום עכשיו הגיע. בוא נעשה סרטון. נעשה סרטון קטן ונגמור את הסרטון שלנו. טוב, נעשה סרטון למשחק החדש שלנו, נשחק בו. יאללה, טוס לי מהמחשב. אתה, גם כן. יאללה, הוא הלך לי מהמחשב. אוקיי, אפשר לצלם מהאקסבוקס, וואלה, זה משחק לאקסבוקס, אני מבין. אוקיי. למה אתה כועס? זה ככה זה יעזור לי. הוא כועס. נראה לי נעשה את זה. כמו שזה לא יצא. סרטון לא יוצא לי כזה טוב, אני בטוח בזה. עושה את זה בבקשה. יש. סרטון טוב. אוקיי, למה את זה? טוב, זה יש לי העלה של 3, אבל סגול אני לא בטוח. נלך עכשיו לערוך אותו מתוך המחשב. יאללה, נערוך, נעשה ככה. אז נעשה ככה, נראה לי. אז ככה, אוקיי, לא טוב. ככה, ואז נעשה פה לכאן. אוקיי, סרטון לא יצא כזה טוב. כן, אבל יצא בסדר. קלטתי אותו באקסבוקס, הוא יצא ממש טוב, אני רואה. כן, אז חברים, זה היה הסרטון שלי. תנו בלייק ובסאב, תרשמו לי בתגובות אם אתם רוצים להמשיך עם הסדרה הזאת, וגם תרשמו לי בתגובות על השם של הסדרה שאני עומד להתחיל, אם זה יהיה העיר שלי או העיר שלנו. אז תנו בלייק ובסאב, ועל החברים, ביי.